היי חברים, מה העניינים? איזה חומה? אין ספק שהקיץ בהחלט כאן. מה שאומר שהחופש הגדול תכף מגיע. אתם יודעים, כשאני הייתי קטן, מאוד התרגשתי לקראת החופש הגדול. אבל גם חששתי. לא ידעתי אם יזמינו אותי למפגשים, אם אני אצליח להיפגש עם חברים. וחששתי שאני אשב כל היום בבית. תמיד היה מגיע הרגע הזה, שבו הייתי שואל את עצמי, מה בעצם עשיתי כל החופש? והרגשתי כאילו הוא זולג לי מבין האצבעות כמו קרטיב שנמס. אם גם אתם מכירים את ההרגשה הזאת, אני רוצה להזמין אתכם למשדר זום חגיגי שאני עושה ביום רביעי הקרוב בשעה 6. אנחנו הולכים לדבר בו על איך להפוך את החופש הזה למלא בחוויות ובחברים, ואיך לטרוף אותו כמו קרטיב. ויהיו שם אורחים שווים, והפתעות וסרטונים ומשחקים. אז תצטרפו אליי. זה בחינם. רביעי הקרוב בשעה 6 ניפגש. וגם אתם תוכלו לטרוף את החופש כמו קרטיב. קר לי בראש.